אני אף פעם לא הבנתי, מה הבעיה לעלות על סקייטבורד? אתה כולה בא... כל מי שראה סקייטבורד בפעם הראשונה בחיים שלו, כנראה חשב לעצמו, אני אעלה על זה, מה כבר יכול להשתבש, עומדים על זה ונוסעים. אז אחרי שניסיתם בעצמכם, הבנתם שזה לא כזה פשוט, ואולי אפילו קצת נפלתם? תנו לי לספר לכם את שתי הסודות היחידים בעולם הסקייטבורד, שאם תיישמו אותם, פשוט לא תיפלו בחיים. החוק הראשון הוא לכופף ברכיים. תזכרו, כמה שתהיו יותר נמוכים, ככה תהיו יותר יציבים. בכל תרגיל, בכל פנייה, בכל ירידה שתעשו בסקייטבורד, אתם תצטרכו את הברכיים שלכם מכופפות. למה? כי הם ייתנו לכם את המרווח לשחק איך שתצטרכו כדי לאזן את עצמכם. החוק השני הוא להישען קדימה. אנחנו רוצים להישען לכיוון הנסיעה שלנו. כשאנחנו נשענים קדימה בזמן נסיעה קדימה, אנחנו שומרים את מרכז הכובד שלנו בדיוק מעל הסקייטבורד, מה שקוראים לזה איזון. שימו לב, כשאתם נשענים קדימה, זה חייב להיות במידה. תלוי בשיפוע שאתם נוסעים עליו, במהירות שאתם נוסעים בה. ככל שהשיפוע יותר גדול, ככה תצטרכו להישען יותר קדימה. באותה מידה גם אם אתם עושים בעלייה, תצטרכו להישען טיפה אחורה. הטעות הנפוצה ביותר שאנשים עושים היא להישען אחורה איך שהם עולים על הסקייטבורד, שזה הדבר האינסטינקטיבי שאנחנו רוצים לעשות, אבל זה מה שגורם לנו ליפול. לסיכום, כל מה שצריך זה לכופף ברכיים, להישען קדימה, ואז באמת תוכלו ליהנות ממה שיש לסקייטבורד להציע לכם.